כן. אחרי החתונה שלי זכיתי הרבה פעמים להיות בבית של הסבא ברמלה, ביצחק אבו חצירה, עליו השלום. היה אדם גובה קומה, אבל כמו הגובה שלו, בקומה שלו, ככה היה הלב שלו גדול. היה אדם מראה חיבה לכל אחד ואחד, מראה אהבה לכל אחד ואחד. הרבה אנשים חולים היו באים לבקש ממנו ברכה, היה מברך אותם, היה קודם כל שואל אותם אם הם שומרים מצוות, אם זה נשים, שואל על מקווה, אם זה גברים, שואל על שבת, על תפילין, ממש, הוא היה אומר את הדברים מאוד מאוד באהבה. פעם היה יהודי אחד מצרפת, שבא לאבא שלו נפטר ברמלה, והיהודי הזה החילוני, לא יודע מה זה, במחקי החליט לקרב אותו קרבה הכי גדולה מה שיכול להיות, את הבן החילוני הזה. לא הראה כל כך למשפחה כמו לבן החילוני. הראה ואמר לו, בסוף אני רוצה שתגמור את השבעה פה, אני רוצה שסבו אצלנו הביתה. אמר לו, תשמע, עכשיו קרה ככה עם אבא שלך, מה אתה עושה בחוץ לארץ? אמר לו, ככה וככה וככה. אומר לו, אני רוצה ממך רק דבר אחד. תשמור רק דבר אחד. לא יותר. כל פעם שאתה רוצה לאכול, תעשה נטילה. לא, לא מבקש ממך כלום. תישאר בלי כיפה, אתה לא שומר שבת, כלום, רק תתחיל לעשות את זה. עכשיו, הוא קיבל על עצמו. עכשיו הוא עלה למטוס, הביאו לו אוכל לא קשר. אמר לי, אשתה, אני צריך לעשות נטילה. אבל מה, אני אעשה נטילה ואני אוכל אוכל לא קשר? אז אני לא עושה נטילה ואני לא אוכל את האוכל. זאת אומרת, התחיל לאט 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 לאט, עד שנהיה יהודי שומר שבת, שומר כל המצוות. ככה היה מקרב אותם באהבה. היה לו הכנסת אורחים, אין אחד שיכנס לבית ולא יצווה את אשתו, תביא לו, אם זה שעות צהריים, תביא לו אוכל, בטח הוא מזמן הוא לא אכל. אם זה שעות אחרות, היה מכריח להביא עוגות, להביא כוס תה וכוס קפה. הכל באהבה, היה יושב לידו, שואל אותו, מה יש לך, מה עשית, אני צריך לעזור לך במשהו. עזר לאלפים, לאלפים ממש, בצורה, היה מכניס אורחים בבית, במשטרה, היו באים באותו זמן הרבה אנשים, כמעט באמצע הלילה, לא היה להם איפה ללכת, היו מביאים אותו לבית של בבא חאקי. יודעים, בבא חאקי מקבל את כולם. היה אחד ששכב ברחוב והמשטרה מטעה אותו, והביאו אותו לבית של בבא חאקי. ואחרי כמה זמן שנתנו לו לאכול, והוא זרק את כל הסוגים של האוכל בתוך צלחת אחת. כשגמר לאכול, הוא התחיל לחנוק את בבא חאקי, ולא ידעו איך להוציא אותו ממנו, בן אדם לא בסדר בראש, עד שהביאו את המשטרה כמה גברים, כמעט בבא חאקי נהיה כחול כמעט. ובכל זאת, הוא היה אומר ככה, כל הבא ברוך הבא, אפילו כפוי טובה. היה אומר ככה, כולם כותבים, כל הבא, ברוך הבא, חוץ מכפוי טובה, אצלו היה אומר, אפילו כפוי טובה שיבוא אצלי. הוא אומר באמת הרבה אנשים שהיו כפויים טובה אצלו, בכל זאת היה מקבל אותם מזו. היה אוהב מאוד לקנות ספרים, במיוחד ספרים חדשים, כמה פעמים ביקש ממני אם יוצא ספרים חדשים שאני אביא לו. הייתי נוסע הרבה פעמים איתו באוטובוסים, או לפעמים נסעתי איתו למושבים, לכפרים, היה נוסע לעשות שלום בית, לחזיר בתשובה אנשים. במיוחד, במיוחד, כשהיה שומע שיש מישהו, איזה מקום, שרשמו את הילדים לבית ספר חילוני. היה פעם אחת, הוא הלך לאיזה מושב, היה הכנסת ספר תורה, גמרו בערך בשתיים, שלוש בלילה, בדרך אמר לנהג, אנחנו הולכים עכשיו למושב פלוני, קרוב לצפת, וזה היה כבר שלוש בלילה. הרב בשלוש בלילה, מחפש איפה הבית של פלוני, מצאו את הבית, העיר אותו, והוא התפלא שהרב מגיע בשעה, הוא אומר, אני אל תשאל עכשיו אותי כלום, לך תעיר את כל המושב. אני רוצה את כל המושב עכשיו שיבואו. מה, שלוש בלילה? שלוש בלילה. הוא אומר, אני רוצה שתגיד להם שחייבים, ומי שלא יבוא, שיזהר על נפשו. באמת, תוך שעה, כל המושב היו. הוא אמר, שמעתי שאתם רשמתם את הילדים, הוא אומר, אמר כבוד הרב, בית ספר דתי רחוק, זה קרוב. הוא אמר להם ככה, שמי שירשום את הילדים
בבית ספר חילוני, לא יגמור את השנה היא. אבל אמר, אם אתם רושמים, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, ובעזרת השם תהיו הרבה ילדים, יעשו לכם בית ספר בתוך המושב. כן? וככה היה בתוך שנתיים שלוש, נשמעו הרבה ילדים, וברוך השם, הילדים נהיו דתיים, הכל. לפעמים היה הולך, והיה שיש רישום בשביל הישיבות. גם כן היה הולך עם... רבי אברהם רביץ, מהכנסת. עם הרב רביץ, דרך אגב, פעם אחת הרב רביץ לקח אותו, ובדרך ראה שהולך להיגמר הבנזין. הרב רביץ אמר לבבא חאקי שאין בנזין. אומר, אתה תיסע, בזכות אבותיי אנחנו הולכים וחוזרים ככה, כמו שזה. וככה היה, עם הרב רביץ, כן. אז גם פעם אחת הוא שמע שיש מקום אחד שעשו שהמקווה ישמשו בה פעם בחודש. גם זה היה ב-12:01 בלילה, בבא חאקי ביקש מאחד מהמושב, לך תביא את האחראים על המקווה, הביא אותם, ואמר להם ככה, והתחיל לדבר איתם בלשון יפה וזה, ולא יצא משם עד שנשבעו לו, שממחר פותחים את המקווה כל יום. כי הם אמרו שקשה להם הרבה כסף, וכל מיני דברים, אבל הוא לא הסכים. וככה היה מחטט רגליו, אני זוכר היה בשנת 57, כשהיה המצב בחיפה, בוואדי סאליב, הפנתרים השחורים קראו להם. כן. הלכתי איתו אני כמה פעמים. למה? שמה, בשביל לעשות שלום. הוא לקח אותי, אם אתה בוא איתי, אל תפחד. אני הייתי באמת מפחד ללכת. אבל אמר, אל תפחד, אתה איתי, אף אחד לא יעשה לנו שום דבר. הוא היה ממש מקריב את עצמו בשביל מה? בשביל לעשות שלום. גם הסוף שלו על השלום, הלך גם כן לעשות שלום, שלום באיזה מקום, בחזרה הוא, היה לו את התאונה של זה. הרב היה עליו השלום, משתדל כל יום אחרי תפילת שחרית, היה יושב ולומד דף היומי. ואם היה רואה שיש לו קצת יותר זמן, היה גם פותח שולחן ערוך, קורא הלכות, תמיד לפי הסדר, כן? פה שנסעיפים, פה דף היומי, גם משניות היה כל יום קורא את המשניות, קבוע. ולפעמים, אני רוצה לשעשע אתכם, להגיד לכם, לפעמים היה נוסע כמה שעות באוטובוס, והיה עליו השלום כל הזמן בדרך, הפה שלו מוציא משניות, גמרא בעל פה, וגם כשהיה מגיע למקום, עושה דרשות, אנשים היו פותחים את פיהם, ככה אתה רואה כל האנשים מתפלאים איך הרב אומר דברים כל כך יפים, היה יורד לעם, מדבר דברים שהעם יכולים לקבל אותם, בצורה שהעם יכול לקבל אותם. היה לפעמים אומר להם איזה הלצה באמצע דרשה, שאנשים יצחקו קצת, שהיה תמיד אומר להם, אני כמו אח שלכם, מה שאתם צריכים בתורה וזה, תגידו לי, אני אעזור לכם. היה ממש מוסר את נפשו על הדברים האלה. וזה בכל פעם, ולא היה לו אכפת לא שעה ולא... אני אספר לכם סיפור שפעם היה עליית צפת, וגמר ב-11:30 בלילה, הוא גמר את הדרשה, עשה שלום בית, עכשיו המשפחה נתנו לו מתנה כבש. טוב, איך ייקח אותו? אמרו לו, תחנה, אוטובוס ייקח אותך עד הבית. אז לא היה משהו אחר. עכשיו הוא הגיע לתחנה עם הכבש, באוטובוס, הרב עולה לאוטובוס, הנהג אומר לו, כבוד הרב, אתה עולה, הכבש לא, אני אסור לי לקחת כבש. אז הרב ירד, אמר, בסדר, סע. האוטובוס נסע איזה 50 מטר, נעצר. התקלקל המנוע, אין, לא נוסע. טוב, בינתיים חיכו שבא האוטובוס השני, בא האוטובוס השני, אותו דבר אומר, הנהג לרב, כבוד הרב אתה עולה, הכבש לא. זה נסע 30 מטר, נעצר. היה שם ערבי אחד בתוך האוטו, הוא אומר, תגידו לי, אתם היהודים טיפשים? אתם לא רואים שבגלל הרב כל האוטובוסים לא נוסעים? אתם לא שמים לב? תעלו את הרב עם הכבש, תראו, שני האוטובוסים ייסעו מיד. באמת עשו ככה, הנהג השני אמר, אני אקח אותו. אני אקבל כנס, אקבל כנס, לא משנה. בשני האוטובוסים נסעו, טוב, נסעו. זה סיפר בן אדם שליווה אותו, את הרב בתחנה. כן, על המשל.
עכשיו אני רוצה גם לספר על חסד גדול שהיה עושה הרב. אתם יודעים, הרב היה ברמלה, תמיד הולך לבד, החנויות היו סוגרים לכבודו, יוצאים רק לנשיך לו את ידו, לראות אותו, ממש בשוק, רמלה, בית כנסת היה בשוק רמלה, כל השוק היה עומד על הרגליים, מי שהיה שוקל באמצע מפסיק את השקל, רק לראות את הרב, לנשיך אותו. עליו השלום, היה לו תחת הבית חנות שמוכר בגדים לילדים, נעליים, בגדים, לפעמים היה הולך ברחוב ורואה איזה ילד, זה ילד שאין לו נעליים וכולו קרוע, היה אומר לו בוא מותק, בוא איתי. מכניס אותו לחנות, אומר לבעלת החנות, תלביש אותו מלמעלה עד למטה ותביא לי חשבון. ואני רוצה לציין פה שהרב לא היה אכפת לו אם זה יהודי או ערבי או מי שיהיה. אומר, הילד צריך ללבוש יפה, אני אעזור לו, זה בן אדם כמו כולם. זה אנחנו צריכים ללמוד מזה, בעזרת השם, איך לחיות חיים טובים, לא לשנוא את אף אחד בעולם, להיות חברים בעולם, בעזרת השם. אנחנו גם מבקשים מהצד השני שאהבו אותנו, בעזרת השם. דבר, עליית רמלה היה מושב מצליח, שיש שם את הקראים. אז כמה פעמים היו באים לדבר לרב שיש פה קראים שהם ככה נגד חכמים וזה, הוא תמיד היה אומר טוב, אומר אנחנו נתפלל שכולם יחזרו בתשובה, בעזרת השם, אם הם מתקרבים אנחנו מקבלים אותם, נקבל אותם ונעזור להם, בעזרת השם שנהיה כולנו יהודים, וכבר לעזוב את הדרך הזה של הקראים, וכבר ראינו בהרבה דורות שהם לא החזיקו מעמד, אנחנו מבקשים מהם שיחזרו בתשובה, שיהיו איתנו בעזרת השם. אני זכור לי שהממונה על הקראים, הוא היה לומד איתנו בישיבת פרת יוסף. תמיד ראינו קצת קרירות אצלו בלימוד, לא ידענו, אבל בסוף נודע לנו שכל מה שהיה, הוא למד בכדי שידע מה לענות לטובת הקראים. הבן אדם הזה למד הרבה גמרא, כמה שנים, ממש למד כמה שנים. בסוף נודע לנו, והרבנים בפרת יוסף היו מאוד מאוד עצובים וכואב להם שמתחת ידם יצא אדם כזה. רצו למנות אותו שר הדלתות, אז הוא אמר שמישהו שר הדלתות צריך לתת תקציבים גם לנצרות וגם לאסלאם. הוא אמר, אנחנו היהודים אסור לנו לעשות דבר כזה, והוא ויתר על זה, אבל לעומת זה הוא התחבר טוב עם הרב טולדנו שהיה בזמנו, עליו השלום, וביחד עמדו על זה לעשות הרמת קרנם של הרבנים הספרדים, שעד אותו זמן לא היו נקראים רבנים אלא עוזרים לרב האשכנזי. ברוך השם אותו זמן קיבלו את התואר של רבנים. ועוד דבר, שמדי שבוע כמעט היו מתאספים בבית של הרב, ואני הייתי המזכיר שלהם, הייתי מזמין אותם באיזה שעה צריכים לבוא, מתי צריכים לבוא. אז הכל היה דרך הדואר, היה טלפונים. והיו בבית, ממש כל רב אומר איזה דבר צריך לתקן בעיר, כן? מי שיש לו איזה צייך לעשות, היה אומר לרב, תעשה ככה. בבא חקי היה אומר, נכין לחצכם כסף, אנחנו נפנה לשר דתות, שיביאו כסף בשביל ביקווה, בשביל בית ספר, בשביל כל הדברים האלה. אז זה היה האסיפה שלהם כמעט מדי חודש. היה בזמנו הרב חיים דוד הלוי, היה הרב אברהם אלמליח, אברהם אלמליח, אח שלו, הרב שטרית, רבי יהודה, הרב של אפולה. כן, של אפולה. היו הרבה הרבה רבנים, כן. הרב יכול לתאר לנו את המפגשים בין בבא סאלי לבבא חקי? כן, קודם כל שהיינו מפגשים שניהם, היו מתחבקים, כן? ונגיד בבא סאלי היה מכבד אותו מאוד, את בבא חקי, למה שתמיד בבא חקי היה מנהל את כל העניינים במרוקו. היה מנהל את כל הבית, ובבא חקי היה חזק בדברים שלו. בבא סאלי בזכותו יכל לשבת ללמוד הרבה, כן? והיה אהבה ביניהם, האהבה הכי גדולה. כל כוס ערק ששתו ביחד, הם מחבקים את הידיים אחד עם השני, שותים לחיים, כן? ולא, כל הזמן מדבר טוב עליו, אחד מדבר טוב על השני, ברוך השם. מה שזכור לי, לפני כמה שנים, לפני שהוא נפטר,
אז הוא הרגיש שהבן שלו קצת חולה, רבי אברהם, אבל הפעם הוא חשב שזה חולה סתם. אבל יום אחד, אני הייתי ברמלה והיה חמי גם כן בבית, הרב ראה שהוא קצת במצב לא כל כך פיזי, כל כך יפה, אז הוא לקח אותי לבד בחדר והשביע אותי, כבר סיפרתי לכם, השביע אותי שאני אגיד לו מה יש לחמי. מה תגיד לו? שאני, מה יש לחמי? תראי לו ברגל, כן? אז סיפרתי לו שהרופאים החליטו שיש עוד הסרטן, והוא בסכנה, כן? אז אותו הרגע הוא ישב לבכות, ואמר, מעכשיו אני אתחיל להתפלל שהוא ימות קודם לבן שלו. הוא לא רצה למות, כן? עכשיו, הגיע הזמן, בערך 40 יום לפני שנפטר בבא חאקי, הוא חלם חלום, חלום, וסיפר לאשתו שחלם חלום מאוד קשה, ואם יעברו את 40 יום, אזי הוא יחיה הרבה שנים, ואם לא, שתדע שזה הסוף שלו. ובאמת ביום 40, הרב הלך לעשות שלום איזו משפחה עם 4 אנשים קרוב לנתיבות, בחזרה עבר דרך בבא סאלי, בבא סאלי אמר לי, אומר, עמדתי עליו שישאר פה לישון, שלא יפול מהבית. ראיתי, ראיתי מה שיקרה לו. אומר, בשום אופן הוא לא רוצה. אבל איך שיצא מהבית, במצא לי הוציא את הנעליים, ישב על הרצפה, על המשלם, ואמר, אחי יציל 50,000 יהודים ממיטה משונה. זה אמר. מי היה איתו? הרב בנטו. הרב בנטו, הוא סיפר לנו, הרב בנטו סיפר לנו, הרב השלום. כי אנחנו לא היינו, זה היה חצי הלילה. כן? היה בלוויה, זה היה לוויה ביום שישי. ביום שישי, אני זוכר כמו עכשיו, היו כל גדול העולם, כל מיני רבנים. אם אני לא טועה, היה הרב יצחק ניסים. אם אני לא טועה, הוא דרש במרפסת של הבית של הרב, והיה הרב חיים דוד הלוי. ועוד רבנים, אני עכשיו לא זוכר אותם מי, אבל רבנים דיברו גם, דיברו אנשי ממשלה, דיברו, ואחר כך היה לוויה גדולה מאוד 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 מאוד, ברמלה בעצמה, כן. והוא השאיר, ברוך השם, השאיר דור ישרים, השאיר את הבנים שלו, רבי אהרון, שהוא יהודי עושה הרבה טובות לעם ישראל, ותמיד מדבר דברים מאוד מאוד מיוחדים. הבן שלו רבי יחיאל, כן, רבי יחיאל, שהיום הוא אחד מהצדיקים של המשפחה, הוא רב הראשי של רמלה, יש לו כולל, יש לו ישיבה, המקום שהבית כנסת, היום ברוך השם זה מקום של תורה, מקום שבנה אותו בבא חאקי, מול הבית ליד המשטרה, מקום של תורה, מקום של יראת שמיים, שם יוצאים אברכים וכל מיני מקומות ומפרסמים את התורה. הבן שלו רבי שמעון פה בירושלים, יש לו גם ישיבה מאוד חשובה, הוא מוציא ספרים של המשפחה, ויש עוד תלמידים הרבה, ברוך השם יתברך. גם הילדים שלו כולם בדרך טובה. עכשיו יש הבן מאיר גם כן, שברוך השם יהודי, יהודי למד בישיבות, אני הייתי לקחת אותם לישיבות, כולם ברוך השם. אז בבא חאקי עליו השלום היה מאוד מקפיד ביום שבת, שקראו את כל ה-24 משניות. לפעמים היה אומר שיקראו כל המשניות בפעם אחת, ולפעמים כל ארוחה, לפי המצב שהיה בבית. כן, יום אחד הרב, עליו השלום, ביקש אותי בשביל הבן שלו, רבי יחיאל, אמר לי, קח אותו בידך, קח אותו לישיבה, שילמד. ברוך השם, השתדלתי בשבילו, וגם למד, גם למד בישיבת פרט יוסף, גם בתל אביב אצל הרב חפותה, ברוך השם. והנה זכינו היום, מרביס תורה ברבים, יש לו זכויות גדולות, והם מכירים לי תודה בדבר הזה תמיד. בחוץ הצדיק בזאת השם, בבא סאלי ובבא חאקי וכל המשפחה ורבי מאיר ובבא הנא כולם, שיגנו בעדינו בזאת השם, וימליצו טוב בעדינו, אמן כן יהי רצון.